שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ אייזר גיימינג ליט, איתכם פה דור, וזה סרטון היכרות שבו אני הורג חזירים ובונה בתים מכוערים. כן, אז מי שלא הבין, בסרטון היכרות אני כעיקרון מסביר קצת על הערוץ, באיזה זמנים יעלו סרטונים בערוץ, וכעיקרון אני גם אסביר מה אני עומד לעשות בערוץ. בוא נתחיל. אוקיי, אז זה בית נגד קריפרים. סתם. בוא נתחיל. טוב, אז כעיקרון, מהו? כעיקרון, אוי, פלט. טבור. רואים? וואי. יו, איזה יפה זה. וואי. אוי, צ'אנק קלאוד. יו. אני מתחיל לחשוב שאחותי עשתה את זה. כן, אחותי עשתה את זה. סתם, לא, אני עשיתי את זה כל זה. גם אני טיפה עצום גל. טוב, די, תתרכז. עכשיו משהו אחד. אז אני משחק בערוץ Call of Duty, מיינקראפט, אולי גם פיפא בהמשך. אם אתם רוצים אני יכול לשחק גם קונטר אולי. וכעיקרון, ככה זה הולך. יום ראשון, שני ושישי יעלו הרפתקאות מיינקראפט. לא הרפתקאות מיינקראפט, מיינקראפט כעיקרון. מה שאני יכול לומר לכם, יום שישי ויום... איזה יום? אוי, ויום שישי ויום ראשון יעלו סרטונים של מיינקראפט אדוונצ'רס, מיינקראפט סורווייבל כעיקרון, וביום שני יעלו סרטון שאתם תברחו, כן. תברחו מהערוץ, תברחו. סתם, כנראה יעלה סורווייבל גיימס, כי עדיין אין לי מספיק סאבים בשביל שהם יחליטו, אז כן, אז נלך עם סורווייבל גיימס, עם חברים, מקום, זה, נראה לי לבד, כי הבן ניכר שלי קצת מטומטם. אופה, תסתכלו, זה אותו D&D. כן, וכעיקרון, זה מה שיעלה בערוץ. עכשיו, מי ששואל, קוראים לי דור בן, כמה אני? בן 12, מראשון לציון. הסקייפ שלי יהיה בתיאור, כל מה שאתם רוצים לדעת יהיה בתיאור. אם אתם רוצים סטים, שמים, לא יודע, מה שאתם לא רוצים יהיה בתיאור. וזה יהיה סרטון קצר בגלל שאין לי יותר מה לומר בעצם. למה אני גם גיים? טוב, זה לא טוב בשבילי. אין לי יותר מה לומר, אז כן. כמו שאתם רואים יש פה איזה... זה היה פה סוס. הנה. סוס קטן. וכן, אז לסיום של הפרק הנפלא הזה, אני אצייר לכם משהו. תגידו לי אם אהבתם אותו. הוא לא יצא יפה. זהו. הופה, הנה, זהו. מעולה. הופה, סימטריה זה מאוד חשוב ביצירה. הופה, זהו. עכשיו אתה מעלה ככה. מעולה. אני צריך שהוא שלוש שכבתי. חכו, היצירת אומנות תכף תהיה מעולה. חכו. כן. כן. רגע, יש לי רעיון. יש לי רעיון. לא, את אלה לא צריך. את זה צריך, תסתכלו. נזיז קצת את היד.
5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, כן. בואו נראה. יש לנו פה תהיה אצבע. עוד בלוק. פה יהיה לנו עזרת. תן לה. שלא נראה כמו יד, אבל בסדר. ארבע. איך אני אצייר את העמוד? טוב. מעולה. זה יצירה. זה יצירת אומנות. בדיוק, זה יצירה. כן. זה יצירת אומנות. במלוא הדרנה. כן, הדרנה נראה לי. אתם רואים מה את פוגע בה? כן, פגעתי. פגעתי. גם בא. לא, בא לו. תמותי, חולרה, תמותי. סתם. טוב, תודה לכולם שצפיתם, ואם לא צפיתם, אז... בדרוק, למה הייתי משתמש באובסידיאן? איזה מפגר אני. פרז'ר. עכשיו מצאתי שיטה. 2. 1, 2. 1, 2. רגע, איך עושים את זה? 1 ככה. נכון, עכשיו הזכרתי. TNT. אוי, פאק. ביי. כן. פרז'ר פלייט 1. TNT. ככה. וככה. ready for lunch. לא היה מספיק גבוה. עכשיו אני לא אעוף הרבה, כן. לא אעוף בכלל, האמת היא. נו! ביי איזה. טוב, אז יאללה ביי, פייל. טוב, לא נורא. יאללה, ביי, נקרא פה בין מכם. הופה. ספירות 3, 1, 2,